עבר, הווה, עתיד. כתבה ריקי זקן. יש עבר שהוא אתמול, יש הווה שהוא היום, ויש עתיד לקרות. בעבר זרעתי זרע נהדר, חיכיתי שיעבור מחר ועוד מחר. השקיתי כל יום עד שהגיע היום, ונבט הציץ לו פתאום. בעתיד יצמח עליו פרח אדם. יש עבר שהוא אתמול, יש הווה שהוא היום, ויש עתיד לקרות.